ואלי אוחנה שיחקו אז בביתר ירושלים, בהחלט קבוצה מלהיבה. וגם הם באו לנתניה וראו את מי? את עודד מכנס כמובן. בני לם מחכה שהחומה תתרחק קצת כדי לבעוט את הכדור החופשי. חומה קטנטונת של ביתר, ולם מסובב את הכדור טוב, והכדור הזה בקרים. חיים בר. שער שני של חיים בר, נגיחה מצוינת, ונתניה מוליכה 1-0. בני לם סובב את הכדור בצד החיצוני של הנעל, בר התרומם לבד, אף אחד לא שמר עליו, הוא מצא את הפינה, ומזרחי לא יכול היה לעצור את הכדור הזה. כדור טוב מאוד של בני לם, הוא הרגיש שהוא יכול למצוא שחקן חופשי, חיים בר עמד שם לרגע אחד, לשנייה אחת, וזה הספיק. והוא חלפון כעת. נתניה עם הרבה תנופה, לפתע, כאילו התעוררה. חלפון מקבל בחזרה את הכדור. שירזי הולך פנימה, מקבל את הכדור, בתוך הרחבה ומצב טוב לכדור רוחב, וכן! עודד מכנס. יופי של התקפה, יופי של כדורגל. ושער טוב של מכנס, 2-0. שירזי נשלח לתוך הרחבה על ידי חלפון. הצליח לעצור את הכדור, לכוון אותו היטב. עודד מכנס. רק נגע בו וזה הספיק. חוסר מזל של יוסי מזרחי. הגנה חדירה כל כך, אין מה לעשות. טעות של אבי כהן, הוא לא זינק מספיק מהר בשמירה על שירזי. בין השירים ששומעים כאן מפי הקהל בנתניה, ירושלים 0-2, מה שנכון, גם במדריך וגם במציאות. עודד מכנס עכשיו, יכול ללכת קדימה. אף אחד לא שומר עליו, הוא איבד את ג'אנו, מקפיץ הכדור לעבר גריאני, נוגח, ומזרחי קלל. היה שם גם נבדל של שירזי בזמן המסירה. נוכל לראות זאת שוב, מכנס היה לבד לגמרי, היה לו זמן להקפיץ את הכדור הזה. שירזי מטר אחד בנבדל. כדור של אבי כהן, מספר 11. הולך טוב. המסירה לא כל כך, בני לם חילץ אותה. אל חלפון. עודד מכנס השם 12 באגף השמאלי. חלפון עם הכדור, מנסה לברוח מירון אדיב. אל גריאני. גריאני. מחכה שהשחקנים יסתדרו קצת, ועכשיו אל בני לם. בני לם מחפש עמדת בעיטה, בועט מרחוק, עוד הזדמנות עכשיו לנסות להגיע לכדור הזה, ועבירה בתוך הרחבה בעונשין. עבירה ברורה מאוד של משה גולן על בני לם, מטר אחד בתוך הרחבה, פרוסט שרק. הייתה הושטת רגל אחת מיותרת של משה גולן. השופט פרוסט החליט שהושטת הרגל הייתה מכוונת. לא עכשיו, אבל הנה, עכשיו, העבירה שהביאה את השריקה. חוץ מן העובדה שהעבירה הזו הביאה בעיטת עונשין מ-11 מטר, היא הביאה גם רגל כואבת לבני לם. שמח בלב וכואב ברגל. הנה שוב ההכשלה שהכשיל עכשיו משה גולן את בני לם. בני לם התאושש והכדור מוכן על הנקודה הלבנה. חילוף בביתר ירושלים, יוצא ג'אנו, נכנס לשחק משה בן ארוש מספר 4. בלי בעיות, בקלות, 3-0 למכבי נתניה.
עודד מכנס בקלילות רבה מאוד שלח את מזרחי לצד אחד, את הכדור לצד שני. עכשיו אוחנה, אלי אוחנה אל מלמיליאן, דורי נסגר היטב שם, עכשיו מלכה, טוב לירון אדיב, אוחנה בלי לבדוק לאחן מוסר, וחיים בר יכול לרוץ קדימה עם עוד שלושה ארבעה שחקנים של נתניה. גריאני פותח ימינה, כדור אליו מול גולן, מחזיר את הכדור לבר, יכול לבעוט לשער, בועט כמעט שער, גריאני עכשיו עוד הזדמנות, מחית הכדור לבר, עוד בעיטה, ועכשיו מזרחי, איזה יופי. חיים בר מקבל נטיפות על הבעיטה שלו, בעיטה יוצאת מן הכלל תוך כדי ריצה, והוא גם התחיל במהלך, הוא פרץ ראשון. הכדור שלו לגריאני, גריאני יחזיר לו כדור מדוד, הכדור הזה היה צריך להיכנס. עוד הזדמנות של בר, מצא את מזרחי מוכן. ביתר מנסה לעשות משהו, מלמיליאן, בפקור! עכשיו נתניה רצה מהר קדימה, בן אילן עם הכדור, יש לו שטח במרכז, הוא ינסה לבעוט לשער, הכדור הגיע למכנס, בעמדה טובה, ומזרחי סקר טוב. עודד מכנס יכול היה עכשיו בקלות די מרובה לכבוש עוד שער אחד, אבל יוסי מזרחי זינק לפינה שבחר והיה בר מזל. אל סמי מלכה מול ברוך חסן, אף אחד לא בא לעזור לו, חסן עזר לו ולקח את הכדור. אל שירזי, שירזי נעלם קצת בדקות הללו. פנילה מסובב את הכדור טוב לקליימן, איך מצא אותו? קליימן מחפש את מכנס, מכנס מכין את הכדור לגריאני, וזה עלה לו באובדן הכדור הזה, ועכשיו זכה בו שוב. עודד מכנס מחפש את קליימן, והכדור בפנים, קונצרט של שערים. קליימן מקבל את הנשיקות גם מעודד מכנס, שהנשיקות מגיעות גם לו, אולי בעיקר לו. נמצא של אומן, הוא חיכה, קיבל את הכדור, מחכה עכשיו כדי לעבור את המגן שלו. עוד הזדמנות, עכשיו המסירה מדויק ובפנים, ומה יכול לעשות יוסי מזרחי מול מתח כזה? עם הכדור. קליימן לקח ממנו, עכשיו קליימן הולך להתקפה. עודד מכנס מסמן למסור, גם שירזי מחכה למסירה. הכדור מושאר לדוד לוי, גם הוא רוצה לקחת חלק במניין השערים. מזרחי סגר טוב. אבל עדיין לא נגמר, מכנס עכשיו. מכנס! כן, זה בפנים! שירזי, 5-0. הגנת ביתה ירושלים מרימה ידיים. אין מה לעשות מול טכניקת כדורגל כמו היום שמראה מכבי נתניה. עודד מכנס אולי כבש את השער, אולי שירזי רק סיים את המלאכה. מכנס זכה פה אחרי טעות של אזולאי, הכדור היה בעצם בפנים, שירזי רק שם חותמת. דורי הפסיד את הכדור עכשיו לחסן, מספר 3 הוא שירזי, ניסה להעביר לא הצליח, יש לו עוד הזדמנות אחת, עכשיו גריאני, לא זהו בן אילם, הפסיד את הכדור ללוי, עוד ביתה של לוי ושוב חוץ.
של חלפון עכשיו. טוב לשירזי. חלפון נגח, מכנס, החליט, שש. דרך ארוכה תעשה ביתר ירושלים היום, ודרך עצובה מאוד. עודד מכנס שישה שערים. ושער שלישי במשחק, לאחר מסירה כזו של חלפון, שבעצם חיפש את השער, הוא מצא את מכנס. המגרש הזה בנתניה ראה עד היום 16 שערים של נתניה בשלושה משחקים ורק שער חובה אחד. כדור של אוחנה אל מלמיליאן. איך אפשר לשחק כדורגל עם לב עצוב כל כך? הגדול של סמי מלכה מכין אותו למלמיליאן, אולי משהו, כן! שער של מלמיליאן, לא שומעים שאגות בקהל, אבל השער הזה מביא אולי קצת כבוד לביתר ירושלים במשחק היום. מלמיליאן יודע לבעוט מ-16 מטר, מן הטווח הזה אין לו בעיות, הוא יכול לכוון, לסובב ופנים. כן, אני אגלה לכם סוד עכשיו מאחורי הקלעים, השניים האלה יושבים ודי נהנים כאן, אה? לא מבין למה, מה אתם נהנים כל כך? לפחות אנחנו שמחים שיש מה לראות. סך הכל כדורגל בנוי על גולים, אנחנו יושבים פה ורואים הרבה גולים. תענוג, אה? תענוג. עכשיו בואו נשאל אתכם איזה שאלה או שתיים אישית. מעניין למשל, מה עושה חיים בר היום?